אחרי שהעבירו את השטח שלנו של הצ'כים להונגרים, גייסתי לצבא הונגרית. לקחו אותנו לעבוד עבודת כפייה. היינו פלוגת 220 איש ביחד, זה רק יהודים. מתי שהתחיל המלחמה עם הרוסים, שלחו אותנו קדימה לפני הצבא ההונגרית וגרמנית, אם יש מוקשים שאנחנו נפצץ אותנו. בקמנץ-פודולסק, שם היה 22,000 יהודים בשדה, בלי שום דבר. שמרו עליהם גרמנים, אוקראינים והונגרים. אוכל לא קיבלו, רק בהם, הילדים הקטנים הבריחו להם אוכל. אז בין אלה פגשתי את משפחה שלי, שבע אחים ואחיות, עם הילדים שם היו. וראיתי שהמבוגרים חפרו בורות. ואחרי זה ראיתי מתי שלוקחים יהודים, ומביא להם אותם לבורות האלה וירו בהם. רק משפחה שלי עוד לא הגיעה את התור, אבל ידעתי שזה הסוף שלהם. זה למשל בין 22, רצו לבחור בו ראש ישיבה בישיבה גדולה. ויכולתי להציל אותו, יכולתי להכניס אותו לפלוגה שלי, והוא לא רצה לעזוב את המשפחה. הוא אמר, מה שיהיה איתם, אז אני אהיה גם איתי. היינו 21 אחים וחיות, שלושה אחים נשארנו מסך הכל, מכל המשפחה. אני מזיק את זיכרון אחרי כל אחת אלה מה שהגענו באושוויץ, וזה בשביל אלה בקמנץ-פודולסק, עד בפעמים בשנה. תעלה, המסוע. המשמר יעבור לדום. משמר אדום.